גם אם רק הרהרתם ברעיון של פינוי-בינוי, בטוח כבר שמעתם את המשפט, כבר הבאנו מישהו שמתחיל לקדם. אבל מה זה אומר בפועל? האם זה אומר שיש תהליך תכנוני, יש מימון, יש ניתוחים כלכליים אמיתיים, או שזו רק ההתחלה של איסוף חתימות? איתנו, עידן יצחקי, מהנדס עם הכשרה בשמאות, מומחה בניהול פרויקטים, ובמיוחד בליווי דיירים בפרויקטים של התחדשות עירונית. עידן, שלום. שלום לכם. אז עידן, איפה לדעתך מתחילים ההבדלים בין תהליך שמצליח לתהליך שנתקע במצגות, נקרא לזה ככה? תראי, מצגות זה דבר מאוד מסנוור. אפשר לראות במצגת דבר מאוד יפה, איזה בניין יפה ככה שמציגים אותו, ואז זה מושך תיים. אבל בפועל, צריך לבדוק מה המשמעות, מה יש שם בכלל, מה זה בניין, מה זה אומר, מה התנאים שצריכים לקרות כדי שהפרויקט הזה יצא לפועל. לשים תמונה של בניין או לתת איזשהו מספר של מטרים זה יפה ונחמד. אבל צריך להבין בכלל מה עומד מאחורי זה, מה אומרת המדיניות של העירייה, מה אומר בכלל מבחינת התכנון, אפשרי, לא אפשרי, לא רק מספרים. זו המטרה. במילים אחרות, צריך פה תהליך מקצועי ונקי. ובאמת שהדיירים יקבלו את הדבר הנכון מהיום הראשון שלהם. וזו המטרה. אני מלווה הרבה דיירים ונתקל לא פעם באיזה בלבול שקיים אצלם בין המושגים יזם, מחתימן או מארגן דיירים או אחראי על החתימות, לבין מנהל פרויקט. כן. בוא תעשה לנו סדר בין המונחים האלה. אז אני אסביר. כמובן שיש כל נושא היזם. יזם זה מי שיש לו בעצם את כל נושא המימון. יש לו את היכולות הביצועיות, הוא יבוא ויבצע את הפרויקט. מארגן חתימות זה מי שמארגן את הדיירים בשלב ההתחלתי. אבל מנהל פרויקט זה מישהו שבא מתכלל את כל האירוע הזה שנקרא בעצם פרויקט, והוא שם אותו מההתחלה לטובת הדיירים ולטובת הפרויקט, כי זו נקודה מאוד משמעותית. השלב הראשון של כל האיגוד של בעלי הדירות, לאסוף את הבניין הזה, את הדייר משם ואת הדייר משם, ולאחד את כולם, זה זמן קריטי. כי בזמן הזה נלקחות החלטות, שההחלטות האלה הם דבר שיכול להשפיע על הפרויקט לאורך זמן. אז איך בעלי הדירות בעצם יכולים לדעת מה באמת קורה אצלם במתחם? זאת אומרת, איך הם יכולים להבדיל בין גוף שמוביל מהלך רציני, לבין מי שאתה יודע, כמו שאמרנו, מציג להם רק מצגת יפה? הכל טמון במצגת. בסוף, אם במצגות רשום איזשהו משפט קטן שאני אגיד אותו כאן, אילוצי תכנון, אז אילוצי תכנון זה משפט מאוד גדול, כי הוא מחזיק בחובו המון דברים. זאת אומרת שאם עכשיו ניתן במצגת 30 מטר לצורך העניין, יכול מאוד להיות שה-30 מטר האלה ילכו ויקטנו ל-12 מטר, בגלל כל נושא מדיניות העירייה, או אילוצי תכנון. בסוף צריך להיות מישהו שיבוא ויסביר את הדברים מלכתחילה, ויראה שהם גם דברים שאפשר לעשות אותם ולבצע אותם. כי זו המטרה, לשקף תהליך אמיתי לכל אורך הדרך, ולדעת בדיוק איך לחבר את הנקודות כדי שהוא יקרה. כן, אתה יודע, הרבה פעמים שואלים דיירים, ואני בטוח שגם אתה נתקל בזה, למה זה לוקח ככה בזמן? התהליך קודם כל הוא ארוך. בואו נתחיל מזה שהתהליך הוא ארוך, כי יש כאן בעצם כמה גורמים, בעצם כל נושא האיגוד של הדיירים, בעצם שיבינו שהולך להיות כאן פרויקט. הדבר השני זה כל נושא התכנון. התכנון לוקח המון זמן, כי בסוף אנחנו מסתכלים פה על פרויקט, שהפרויקט הזה הולך להיות עם תשתיות חדשות, הולכים להיכנס שם הרבה יותר דיירים ממה שקיימים היום, ויש את כל נושא ההיתר. ההיתר זה בעצם לעשות את ההתאמה בין נושא התכנון, בעצם לעשות אותו שהוא בא לידי ביצוע. מה זה אומר? אם זה הולכת לחברת חשמל, לבזק, לראות שכל הדברים האלה מתאימים לתכנון ואפשר לבצע אותו. הדברים האלה לוקחים זמן, ויש כמובן את כל נושא הביצוע. בונים 3.5 שנים, 4 שנים, זה משתנה. אז כל זמן הוא קריטי בפרויקט הזה. אם אפשר לקצר את הזמנים, צריכים לא לחכות ולא לשבת על זרי הדפנה. וזו המטרה, מי שרואה את כל התמונה, באמת שהוא יודע לנהל את הפרויקט בצורה נכונה וטובה עבור בעלי הדירות עם ראייה רחבה, הוא יכול לבוא ולקצר זמנים לפרויקט. כי במקום 11 שנים, הפרויקט הזה יכול לקחת 9 שנים, כי מישהו ראה את כל הנקודות וחיבר אותם בזמן. בוא תיתן לצופים שלנו קצת טיפים. בעצם אילו שאלות נכונות לשאול בשלבים המוקדמים, זאת אומרת, מה חשוב שהם יבינו או יבררו כשהם הולכים לקדם פינוי-בינוי? יש המון שאלות שאפשר לשאול, אבל אנחנו נתמקד כרגע הרבה 3. דבר ראשון זה מי הגורם שמקדם את הפרויקט. להבין שיש פה גורם מקצועי שיודע לקדם את הפרויקט בצורה נכונה, קורא את התמונה, יודע בדיוק מה המתחם, לא מבזבז זמן. אנחנו רוצים שהפרויקט הזה יתקדם בסופו של דבר. מה התמורה הריאלית? מה נתנו להם? זה יכול לעבוד? זה באמת מה שהם יקבלו? או שזה משהו שיכול להשתנות אחר כך? זה דבר מאוד קריטי. מה לוחות הזמנים הצפויים? מה הולך להיות? מבחינת איפה אפשר לקצר את הלוחות זמנים? זה נקודות מאוד מאוד קריטיות. ובגלל זה חייב באמת מישהו שילווה את הפרויקט הזה בצורה מקצועית, אחראית ואמיתית כלפי הדיירים. עידן, מה באמת לגבי יזמים שבאים, מבטיחים הרבה כדי שיבחרו בהם, ואחר כך ככה מתחילים לשחק. מהניסיון שלך זה קורה, מה הדיירים צריכים לדעת על זה? זה קורה, ודי הרבה, אבל זה לא ממניע רע. יש כאן בסופו של דבר איזושהי ראייה פוטנציאלית של פרויקט. היזמים יכולים להסתכל על המחירים היום ולהאמין שעוד כמה שנים המחירים יעלו, ואז באמת הפרויקט הזה יהיה כלכלי, ולכן הם נותנים גם תמורות יותר גדולות.
כמו שדיברנו קודם, 30 מטר, יכול מאוד להיות, אבל בסופו של דבר צריך לנתח פרויקט בצורה שמאית, רצינית, עם מחירים של היום, רק ככה זה עובד. כי צריכים להבין אם הפרויקט היום עובד, לא אם הוא יעבוד עוד כמה שנים. אז אם אנחנו מסכמים, מה אתה נותן לדיירים שלא תמיד קיים היום בשוק? המטרה פה, קודם כל, זה לתת לדיירים שקט. לתת להם שקט לכל אורך הדרך. לתת להם את האפשרות לשבת בבתים שלהם ולראות איך התהליך הזה קורם עור וגידים. כי בסוף, אם מישהו יודע לבוא ולתת את התצורה הראשונית של הפרויקט, שזה מה שהולך להיות, זה חוסך המון זמן. גם דרך אגב ליזם. היזם מבחינתו, הוא נכנס כבר לנעליים למשהו שרץ, הוא כבר פשוט דוהר, הוא לא צריך עכשיו לחכות, לשנות בניינים. אנחנו פשוט מאגדים את כל הדברים האלה מלכתחילה ומתכננים אותם. אני חושבת שהמילה שעולה לי בראש כשאתה מדבר על כל זה, זה ודאות. כן. כן. אתה נותן ודאות נכון, לחלוטין. הנושא הוודאי הוא בא מהיום הראשון. וזו המטרה, שהדיירים ידעו באמת מה יש להם ביד. בדיוק. זה מה שאנחנו רוצים שיהיה. כי בסופו של דבר הם שמים פה את הנכסים הכי חשובים שלהם בחיים. ואנחנו מבינים את זה, ואנחנו גם מצדדים בזה. אנחנו רוצים לתת להם את המעטפת עם אנשי המקצוע הנכונים, כדי שהם יהיו בשקט, וידעו שהבית שלהם הולך גם לחזור להם. עידן יצחקי, תודה רבה לך. תודה לכם.